שרית זוסמן, אמו של רסל במילואים, בן זוסמן, זכרו לברכה, רוצה לספר לנו על סיפור גבורה והצוואה שלו, הצוואה של בן שהוא השאיר לכולנו, הוא היה לוחם בהדסה קרבית ונהרג בקרב בצפון רצועת עזה. בוקר טוב. שרית, את שומעת אותנו? כן, יופי. שרית, תספרי לנו קודם כל, מי היה בן? בן היה בן הבכור שלנו. נולד בירושלים, מאוד אהב את ירושלים. מאוד היה סקרן לכל מה שקורה בסביבה. למד בחינוך ביסודי, בחינוך חילוני ודתי בירושלים בבית ספר קשת. התחיל להתאמן בטניס שולחן ביסודי. המשיך לבית ספר אימפר, והיה תלמיד טוב, ילד טוב, מאוד מסודר, מאוד אחראי, בן בכור קלאסי. ולאט לאט הדמות שלו תפחה ותפחה, הוסיף לעצמו תחביבים, שהתחביבים אצלו תמיד הפכו להיות קצת יותר מעמיקים. עשה שנת שירות בבית שמש, התגייס לצבא בשמחה רבה. תכנן את העתיד, שגם קשור בביטחון המדינה, אבל בכללי הוא פשוט היה בן מתוק, אח מאוד טוב, נכד אהוב, בן דוד אהוב, וחבר מאוד מאוד טוב של מסתבר מיליארד אנשים. וואו. שהפכו להיות חברים שלנו עכשיו, אנחנו ב... משפחה. גם השבת הזאת היה סוף שבוע של חברים. החברים הפכו להיות חברים טובים שלנו, הוא נתן לנו המון חברים, מסתבר. הוא ישאיר לכם גם איזה צוואה, אני יודע שהוא ביקש שתעשו, נכון? הוא כתב צוואה. נכון, עכשיו, אני אישה של מילים, ומילים חשובות לי, אני טועה בהם גם הרבה פעמים. אני, בגלל שהוא כל כך צעיר, אני מרגישה שהוא השאיר לנו מילים. הוא השאיר לנו מילים שהוא יצק בהם תוכן, וכן, המילים שלו מהדהדות כרגע בעולם שלנו. ומה המילים האלה אמרו, אומרות? מה הוא כתב? א', המילים האלה מחזקות את מה שידענו עליו, זאת אומרת שהוא יצא בידיעה ברורה להגן על המדינה היפה ועל העם שלו שהוא כל כך אהב. הוא היה מחויב ממש מגיל צעיר לאהוב את הארץ ולהגן עליה. נתן לנו ממש הוראות לא לשקוע בעצב ולהיות שמחים, וזה קרה, וזה היה קורה גם אם לא היינו שומעים את המילים שלנו, את המילים שלו, הם פשוט הידדו לנו עכשיו יותר חזק, זה באמת מה שהיה פה. הוא שלח גם מילים אישיות לי ולצבי ולאחים שלו, וגם ההוראה לגבי עצמו, לגבי הגוף שלו, אם יקרה משהו רע והוא יהיה חטוף או שבוי, הוא דיבר על עצמו. וחיזק אותנו, חיזק אותנו, שהוא יצא בידיעה ברורה, בגאווה גדולה, בגב זקוף, כי הוא הבין שזה הסיפור שלנו פה, והוא היה מוכן לתת את מה שהוא נתן למען המדינה. הוא פשוט חיזק אותנו במילים שלו. לא הייתה הפתעה גדולה, איזושהי ידיעה שפתאום איזה, זה פשוט חיזוק לבן שהכרנו ולאיך שאנחנו פה מתנהלים ממילא. מתי דיברתי איתו בפעם האחרונה? בן נפל ביום ראשון, דיברנו ביום שישי, ככה הוא היה מאוד עסוק להכין את הכלים, ואמרתי לו, שלחתי לו הודעה אם נצליח לדבר, הוא אמר, כן, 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 אל תוותרו לי, תתקשרו אליי, מקסימום אני אהיה מאוד עסוק, אני לא רוצה לשכוח, תתקשרו אתם הפעם. כי בן הקפיד גם להתקשר לסבים וסבתא שלו להגיד שבת שלום, ואלינו כמובן להגיד שבת שלום, לא הייתה שבת שלו, אמרנו שבת שלום. מסתבר שגם לחברים שלו הוא התקשר בכל יום שישי להגיד שבת שלום, לכן חלק עלו ביום שישי לקבר שלו להגיד לו שבת שלום. וואו. הספקנו לדבר במוצאי שבת, אבל הקליטה הייתה כל כך גרועה שזו הפעם ראשונה שכזה השיחה נקטעה, והוא אמר, טוב, אני אנסה אחר כך. ואחר כך הזה לצערי לא הגיע, אבל שמענו את הקול שלו במוצאי שבת. הוא היה מאושר. ומתי התראיתם? הוא היה מאושר, נלהב, עסוק. יום שישי, שבוע ויום לפני שהוא נפל, הייתה לו הזדמנות להגיע הביתה לכמה שעות. הוא מאוד התלבט, כי אנחנו משפחה שומרת שבת וגם הוא. זה היה אומר להגיע לכמה שעות ולחזור בשבת בחזרה. ואמרנו לו באופן חד וחלק, שזה פיקוח נפש ושהוא צריך להתחזק עם הנפש, וזה זמן מלחמה וזמן אחר. צבי נסע להביא אותו ממש הם הגיעו על הקסקס. היה יום שישי נפלא, מרגש. אני לא אוהבת להשתמש במילה מושלם, אבל הוא היה מאוד שלם.
חברים, משפחה, אווירה מעולה, חברים מכל הסוגים, ממש שלם. ובשישי בבוקר נפרדנו, דרכנו אותו את הברכות הרגילות, הוא יצא שוב בחיוך גדול מלווה על ידי דוד שלו, ויצא למשימה, גם בשמחה, ממש ממש בשמחה. ואתם ידעתם או יודעים מה הוא עשה בעזה? אנחנו יודעים, זאת אומרת, אני פחות רוצה להיכנס לפרטים, בוודאי. כי כרגע זה מכאיב לי לדעת את פרטי הפרטים. אני רק יודעת באופן כללי. הוא פיקד על קבוצה של חיילים, הם נכנסו בתוך נמרה לרימל, היו אמורים לעשות את העבודות של הנדסה הקרבית, של המחסר, ולצערנו בבית ברימל הוא נתקל במחבלים, בנאצים. זה הסיפור. וואו. בחברים שלו שמעתם דברים עליו שלא ידעתם? באמת התקשורת של בן איתנו הייתה תקשורת ממש טובה. אז כמובן שלא ידענו את כל הסיפורים, אז אנחנו יודעים את האווירה הכללית, גם את סוגי החברים השונים שלו. עוד סיפור ועוד סיפור אנחנו מגלים, אבל לא איזשהו משהו שהימם אותנו. כולנו יושבים כאן ושומעים סיפורים ועושים ככה, כל אחד לשני עם הראש, כאילו, אנחנו באמת, הייתה לנו, באמת זכינו. הייתה לנו תקשורת ממש מצוינת. אז ידענו המון דברים, הם אפילו מופתעים על הסיפורים שאנחנו אומרים, הסיפור הזה קשור לזה וזה, אנחנו בעניינים. יפה. בינתיים לא היו הפתעות גדולות. ברוך השם. שרית, זאת לילך פה מהאולפן. אני, יצא לי לקרוא את הצבא של בן, ואני חייבת להגיד שזה ריגש אותי הדמעות. אני חושבת שאין אחד שלא התפרק מהתרגשות, מהדרך שלו לבטא את הדברים, מטובל בקצת הומור, וזה פשוט גמר אותי במובן של לראות את הגבורה הזאת, את הנפש הזאת, את התעצומות האלה. ואחד מהדברים שעלו שם מאוד חזק זה הצוואה שלו להמשיך הלאה, להמשיך לשמוח, להמשיך הלאה, להמשיך בחיים, לבחור בחיים. איך אתם עם העניין הזה? אני לא רוצה להיות חכמה לפני מעשה, כי כל החיים עוד לפניי. כרגע התחושה היא שאנחנו באמת צעד ליד צעד, אבל ליד שמחה. זאת אומרת, אנחנו נהיה בגעגועים אינסופיים, כנראה עד סוף ימי חיינו. אבל התחושה היא באמת שבין בלב שלנו, הרושם שהוא השאיר אצלנו בבית מהנוכחות שהייתה לו, המילים שהוא נתן לנו ילוו אותנו עד סוף החיים. בין, אני חושבת שמה שהדגיש, אולי העצים את המילים שבן השאיר לנו, זה שהוא באמת דיבר על עצמו. הוא לא יצא עם איזשהו מסר כללי, הוא באמת דיבר על עצמו, וכשמישהו מדבר על עצמו, אז יותר קל להתייחס לזה ולקחת את זה, זה לא איזשהו משהו גדול מהחיים. זה בעצם מאוד מאוד פשוט וקטן. והוא ביקש מאיתנו לא לשקוע בעצם, ואתמול כל החברים שלו מהצבא הגיעו לכאן, וחגגנו, פתחנו שולחן גדול, קצת בכינו, קצת צחקנו, ובסוף הרמנו כוס לחיים במשקה שהוא אהב, וכולם שתקו, כי אף אחד לא ידע מה לומר. אז פשוט אמרתי, הרמתי את הכוס, ואמרתי שלוש מילים. לא לשקוע בעצב, שזה מה שהוא כתב. וכולנו חייכנו, והתחבקנו, ושתינו לחיים. אנחנו שותים לחיים. זאת המטרה שלנו, בניגוד לאויבים שלנו, שלא רחוק מאיתנו. אנחנו בעד החיים, ואנחנו נחיה את החיים בצורה שמחה וטובה ובריאה, כי על זה אנחנו נלחמים פה. אני סקרנית לדעת מה זה העוגיות של אימא. עוד לא הספקתי להכין, כי הכל פה, תראו, זה בסך הכל עוגיות שוקולד צ'יפס, שאני מכניסה בהם עוד קצת מלח, ואז הן הופכות להיות עוגיות שאי אפשר להפסיק לאכול אותן. גדול. מדהים, מדהים. מאוד פשוט. אין פה איזשהן יצירות מופת. הכל פשוט. הכל זה טעם ילדות, לא באמת העוגיה. זה הזיכרונות שבתוך העוגיה. שרי, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה לך. ממש תודה רבה. זה חשוב לנו לשמוע על הגיבורים שלנו. תנחמו מהשמיים. תודה. תודה רבה. תודה רבה. באמת שראיתי את זה וקראתי את הצוואה,
וראיתי שהוא אומר שיהיה בשר ויהיה בירות בהשכרה שלי ושיהיה את ההוגיות של אמא, ואמרתי, מעניין מה זה ההוגיות בזיכרון שלו, כי בסוף זה הכל זה זיכרונות, זה לא באמת ה... שאתה ראיתי בדיוק קריאה עכשיו ברשת שקוראת לכל המילואימניקים לכתוב צבא, מתוך עריכות ימים אגב, וגם לתת גט לנשים שלהם, ואני חושבת שזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, צריך לדבר על זה. חשבתי על זה בכלל. כן, שוב, אנחנו תמיד אומרים שזה מתוך אריכות ימים, לחשוב על המוות שלך, זה אריכות ימים, לא לדאוג, אבל כן להשאיר את הדברים האלה. זה גם מוזג אריכות ימים. בדיוק, כן. לחשוב על הדברים האלה, גם להשאיר צבא שהיא צבא רוחנית, וגם כמובן מה שצריך כלכלית, אבל גם, וגם לחשוב על האישה שלנו. כן. עם חס ושלום ו... וואו, חזק.